בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה. אוניית חיל הים הרומני, המלך פרדיננד, מגיע ברביעי בנובמבר לנמל חיפה בישראל. האונייה שעליה מסוק פומה ימי וקבוצת כוחות חיל הים לפעולות מיוחדות, משתתפת בין 18 באוקטובר לבין 7 בנובמבר במבצע נאט"ו, שומר הים 19 בים התיכון. מבצע מיוחד להרתיע פעילות בלתי חוקית באזור הדרומי של נאט"ו והאיחוד האירופי. פיקוד הימי של ברית נאט"ו מרקום, מפקח על מבצע זה. בדרך לחיפה האונייה עגנה בנמלי אקסס בטולקין. אלכסנדריה במצרים ולימסול בקפריסין. השתתפות האונייה מאפשרת תרגול ושיפור יכולת לחימה, אך גם פעילות דיפלומטית של חיל הים הרומני. ביקורים ופגישות עם גורמים אזרחיים וצבאיים מקומיים, על ידי השתתפות במשימות, בתרגילים ובמבצעים של נאט"ו, כוחות חיל הים הרומני, תורמים למאמצי הברית להבטיח אמצעי ביטחון קולקטיביים ומוכיחה כי רומניה היא שותפה שממלאת את התחייבותיה, כך נאמר בהודעה של חיל הים הרומני. מזכיר המדינה במשרד החוץ הרומני אלכסנדרו ויקטור מיקולה נכח בישיבה הבינלאומית השנייה ברמה הגבוהה של שליחים מיוחדים רכזים לאומיים למאבק באנטישמיות ונציגי קהילות יהודיות ברחבי העולם שאולגן על ידי הקונגרס היהודי העולמי. בנאומו מיקולה דיבר על הדאגה הבלתי פוסקת של רומניה למאבק באנטישמיות, תוך שהוא הזכיר את האירועים הבינלאומיים ברמה גבוהה שאולגנו במהלך נשיאותה של רומניה במועצת האיחוד האירופי. באירוע האחרון שהתקיים בתארכים 17-18 ביוני 2019, הלכה רומניה את המפגש הבינלאומי הראשון ברמה הגבוהה שהולגנה על ידי הקונגרס העולמי היהודי, בהשתתפות שליחים מיוחדים, ברכזים ארציים, למאבק באנטישמיות ונציגי הקהילות היהודיות ברחבי העולם. הדיפלומט הרומני ציין את המשך מאמצי רומניה למאבק באנטישמיות באמצעות צעדים אחרונים לאימוץ אסטרטגיה לאומית בנושא, קידום קוד התנהגות למאבק באנטישמיות בסביבות האוניברסיטאיות, הקמת המוזיאון הלאומי להיסטוריה של העם, ישראל ושואה ברומניה. פרויקטים משלימים, תוכניות הכשרה של עובדי המדינה, סמינרים אזוריים למניעת רצח וזוועות המוניות. שביצעו המשטרים הנאציים והקומוניסטיים, המחקר הרב בתחום מחקר של הקברים המשותפים הם חלק מאמץ למגר את האנטישמיות ברומניה. במהלך הפגישה קיים המזכיר המדינה מכולה פגישות עם קטרינה פון שנורבין, רכזת הנציבות האירופית למאבק באנטישמיות, ועם אלן קייר, שליח מיוחד של ארצות הברית למאבקיו ומאבק באנטישמיות, ועם ג'ון פול הארנס, נשיא הנציבות האירופית נגד גזענות וחוסר סובלנות במועצת אירופה. משלחת של הקואליציה הלאומית התומכת ביהדות אירו-אסיה ביקרה לאחרונה ברומניה. אחת הדאגות הבסיסיות של הארגון הוא המאבק באנטישמיות ובהכחשת השואה במדינות הקומוניסטיות לשעבר. בין היתר המשלחת קיימה פגישות עם סגן נשיא של איגוד הקהילות היהודיות ברומניה, סילביו וקסלר, עם סגנים אחרים של המיעוטים הלאומיים בלשכת הנבחרים ובפרלמנט הרומני, עם שגריר מדינת ישראל ברומניה, דוד סרנגה, אך גם עם הנהגת הפדרציה של הקהילות היהודיות ברומניה ושל בני הברית רומניה. המבקרים הגיעו לתפילות בבית הכנסת קורל בבוקרשט השתתפו בעונג שבת, ביקרו בבית הכנסת הגדול בבוקרסט וברובע היהודי. הקואליציה הלאומית התומכת ביהדות אירו-אסיה ביקרה בעיר יש שבצפון מזרח רומניה. אחד מחברי המשלחת, ג'רל פלאט, אמר ליואנה ניצסקו שלום, השם שלי ג'רי פלאט. זה הפעם הראשון שאני באתי למדינה הזו עם אשתי ויקי דוידש. אנחנו שנינו רופאים בניו יורק. ואנחנו עם קבוצה שעושה um, חזקה בשביל הקבוצות היהודים שגרים באירופה המזרחית. זו הפעם הראשונה שאני עכשיו ברומניה. אנחנו פוגשים אנשים בפרלמנט, אנחנו כבר פוגשנו את, את השגריר של, עצות, של ישראל, ומחר אנחנו פוגשים את השארג' דה הפייר של ארה״ב. היום היינו בקורל טמפל. ואנחנו מבקרים בשבת, אנחנו הולכים לקבוצה היהודית. היום אני הלכתי בטיול פרטי, וראיתי שזו עיר מאוד מאוד יפה, ואנחנו רואים שאין אנטישמיות בכלל. זה אפשר בשביל מישהו ללכת ברחוב בלי בעיות, עם כיפה, אין בעיות. ביום ראשון אנחנו נוסעים ליאש, זו עיר קטנה. של ה-19 סנטורי, וזה היה מאוד מאוד חשוב בשביל ההיסטוריה היהודית שם אני מקווה שזה לא יהיה הפעם האחרון שאני בא פה. אני רוצה לטייל פה עם אשתי להסכים מכונית, לבקר כמה מקומות אחרות פה. זה משהו מאוד יפה, וזה מאוד חשוב בשביל אנשים בארצות הברית להבין שזו מדינה מאוד טובה.